ליל הסדר אנחנו אומרים איזה נוסח שנקרא הגדה, הגדה של פסח. נשאלת השאלה, למה אנחנו קוראים לזה סידור, מחזור? גם סידור אומרים, גם מחזור זה הגדה. למה רק כאן קוראים לזה הגדה? כאן יש עניין חשוב מאוד שאנשים לא מודעים לו, לא בכל השנה וגם לא בליל הסדר. כל מה שקיבלנו מאבותינו מסורת, בכל דבר יש תוכן עמוק, ואם קוראים לזה אגדה, משמע שיש כאן משהו, אגדה. אין בכל השנה כולה זמן שיש בו כל כך הרבה מצוות גדולות וחשובות דחוסות כמו ליל הסדר. וכל המצוות הן בפה. החל באכילת מצה, מרור, ארבע כוסות, בזמן בית המקדש, קורבן פסח, וקלה בדיבור. הכל בפה. כל המצוות הן בפה. לא כמו סוכות, אנחנו לוקחים בידיים לולב ואתרוג, אדום. אדום. וכאן צריך להבין מה זה העניין הזה. אז קודם כל עלינו לעקור את חשיבת העולם כולו. התפיסה המקובלת במהות של הדיבור, שהדיבור זה אמצעי לקומוניקציה בין בני אדם, להעביר מחשבות. מאחר ואין אדם יודע מה בלב חברו, אז נוצר הדיבור שאתה מעביר את הרצונות, את הכוונות, את הצרכים לזולתך. אבל האמת היא לא כך. כתוב בתורה, וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי אדם לנפש חיה. אומר תרגום אונקלוס, לרוח ממללה. תרגום אונקלוס שכתוב בגמרא בתחילת מסכת מגילה, שגם הוא ניתן מסיני. זה לא איזה מתרגם עם צימילים. בא לומר שהנפש של האדם זה כוח הדיבור. לכן בפי הקדמונים העולם מחולק לארבעה מפלסים. דומם, צומח, חי, מדבר. לא אומרים חי אדם. מדבר. זה בא לומר שייחודיותו של האדם זה הדיבור. למה לא יגידו חושב? רק האדם חושב ולא כל היצורים. רואים שיש כאן משהו ונשתדל בקצרה להסביר את זה. כן, ליל הסדר הוא זמן של דיבור, והגעת לבנך. כאן עלינו להבין את העוצמה של הדיבור. עד כדי כך כותב רבנו בכיה בחובת הלבבות, לעולם יהיה יקר בעיניך להוציא מילה מהפה כמו זהוב מהכיס. זהוב זה מטבע יקר מאוד, זהב. דיבור זאת עוצמה, ומאיפה הכל מתחיל? אנחנו אומרים פרקי אבות, בעשרה מאמרות נברא העולם. ויאמר אלוקים יהי אור, ויאמר אלוקים תדשי הארץ דשא עשב. רגע, למי אלוקים אמר? לא היו אפילו מלאכים עוד בעולם. למי הוא אמר יהי אור? אנחנו רגילים שאני אומר למישהו כדי שהוא יעשה משהו. כשאני עושה לבד דברים, אני לא אומר לעצמי, עכשיו תלך, עכשיו אני הולך. לא, רק למישהו. אז למי הקדוש ברוך הוא אמר? בא הפסוק ואומר, בדבר השם שמיים נעשו.
שהדיבור של הקדוש ברוך הוא יצר את הדברים. הדיבור של הקדוש ברוך הוא יצר את הדברים. כלומר, באותו עולם שהקדוש ברוך הוא ברא, בראשית ברא אלוקים, כתוב כלומר, בראשית נמי דיבורו. שאלוקים אמר את המילה בראשית, נהיה הכל. אז היה, מהעין נוצר היש. וזה התבאר בעריכות, ברמב"ן, בתחילת החומש. בדבר. כלומר, הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם עם דיבור. ומכאן, בלשון הקודש, שהיא השפה האמיתית היחידה בעולם, כלומר, היא שפה אלוקית, ולא שפה הסכמית, כמו שכל השפות בעולם שבני אדם הסכימו על איזושהי שפה. כל דבר נקרא דבר. זה דבר, זה דבר, זה דבר. כל דבר, למה נקרא כל דבר במילה דבר? כי זה בא מדיבור. כל דבר הוא דיבור. כל דבר שקיים בעולם זה דבר השם. שעדיין ממשיך ומעמיד את הדבר. כמו שהתבאר בתחילת ספר התניא בשם הבעל שם טוב. לעולם השם דברך ניצב בשמיים. הדיבור הוא חיות העולמות. דיבורו יתברך. כלומר, דיבור זאת מציאות. האדם על ידי כל מילה שהוא אומר מהפה הוא יוצר מציאות או שלילית או חיובית, אין באמצע. הוא יוצר אנרגיות, אנרגיות חיוביות או שליליות. ומי שרוצה להסתכל בעריכות גם בנפש החיים, שער ד', שער ג'. כי הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. ציווה למי? ציווה למה? לא, הציווי זה העמידה. האמר זה ויהי. זאת המציאות בעצמותה. אם כן, הכוח הזה הוא ענק לאדם. אפילו לא למלאכים. מלאכים הם משרתים. המילה מלאך בלשון הקודש פירושה שליח. כמו שכתוב אצל משה, וישלח מלאכים קדשה, שליחים. מלאך הוא לא יצירתי. האדם הוא יצירתי. כלומר, האדם יכול ליצור. האדם יוצר. ולכן הוא נקרא צלם אלוקים. כי רק אלוקים יצר, ורק אדם יוצר. אבל איך הוא יוצר? עם הדיבור. לא עם הידיים, לא עם הרגליים, עם הדיבור. עם הדיבור אדם יוצר יש מאין. או יצירה טובה, או יצירה שלילית. זה פירוש הדיבור. לכן המצווה הגדולה ביותר בתורה, ודיברת בם, דיבור של דברי תורה. וביאר הגר"א ובא באבן שלמה, מהי העבירה הכי גדולה בתורה? ליצנות. ליצנות. למה? כי זה דיבור נגטיבי. מה זה ליצנות? זה דיבור דסטרוקטיבי. לעשות צחוק מדברים, כולנו יודעים מה זה. זה לקחת אנרגיה ולהפוך אותה לנגטיב. זה אומר הגר"א. כמו שהמצווה הגדולה ביותר על ידי דיבור, האווירה הגדולה ביותר על ידי דיבור, לצוות. זה דיבור קונסטרוקטיבי, זה דיבור דסטרוקטיבי, דיבור. והכוח הזה ניתן לאדם. לכן, דרשו חז"ל, ודיברת בם ולא בדברים בטלים. עד כדי כך. ונחלקו הראשונים. יש כאלה אומרים שזה איסור דאורייתא, הדברים בטלים, ויש אומרים רק איסור מדברי חכמים וקרא אסמכתא בעלמא. עד כדי כך. וידוע שפעם
רבי שרול סלנטר זיכרונו לברכה, ראו אותו יושב על איזה ספסל עם איזה אדם זקן, ודיבר איתו איזה קרוב לחצי שעה, כל מיני דברים, היסטוריה, פוליטיקה וכאן ושם. כולם תמהו, מעולם לא ראו אותו שח שיחה בטלה. אחרי זה אמר רבי שרול לתלמידים, שהאיש הזה היה פעם אדם מאוד עשיר, מאוד חשוב. וכולם חיפשו את קרבתו ודיברו אותו, מה שלומך, מה נשמע. הוא ירד מנכסיו, אף אחד לא מסתכל עליו, אף אחד לא מתייחס אליו. מסכן. רציתי לעשות איתו חסד. אמר, מה ידבר אותו? דברי תורה הוא לא מבין. דברי מוסר לא מעניין אותו. הדבר היחיד שבכלל אפשר לדבר איתו זה היסטוריה, פוליטיקה, זה, דיברתי איתו את זה. זאת אומרת, זה הדיבור של חסד. תורת חסד הלשונו, זה גם מצווה, גם מצווה. אמרו חז"ל, ולבן שיניים מחלב, גדול המלבין שיניו יותר ממשקהו חלב. זאת אומרת, אתה רואה בן אדם שהוא מדוכא, שהוא עצוב, שהוא... ואתה בא, מדבר איתו, גרום לו לעלות חיוך על הפנים, לראות את השיניים שלו, זה יותר מה שנותן לו אוכל. זה גם דיבור, קונסטרוקטיבי, לא דסטרוקטיבי. בלילה הראשון של השנה, שהוא היום הולדת שלנו, רבותיי, היום הולדת שלנו, אז יצאנו לחירות, אז שחטנו את קורבן הפסח, מרדנו בעבודה זרה עשה של מצרים שאותו עבדו אבותינו, אנחנו קוראים מתחילה עובדי עבודה זרה היו, בנביא יחזקאל כתוב שבמצרים עבדו עבודה זרה. ולכן הניסיון הגדול לפני יציאת מצרים היה מי החליט סופית לחצות את הקווים, אז שיקח את העבודה הזרה שלו וישחוט אותה עכשיו, יבטל אותה. ולא כולם עשו. והחמושים עלו בני ישראל, רק 20%. 80% המשיכו לדבוק בעבודה זרה. אם כן, זהו יום ההולדת שלנו. היום הזה נהיה נדם. לכן זה הלילה החגיגי ביותר בכל השנה. בכל השנה. אז מה אנחנו עושים? אנחנו מפעילים את הכוח של הדיבור בקדושה ובטהרה. כי קדוש זה הלילה לאלוקנו. בטעות הרבה אנשים חושבים שליל הסדר זה קרנבל משפחתי והדודה והסבתא וגם בא הבן של אח שלי מאמריקה, זה יכול להיות איזה ערב קרנבל. קצת דיחות, קצת צחוקים, גם איזה מישהו קורא ככה חפלפ את האגדה וזהו, אחר גרועים לסעודה. בטעות מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. זה יותר מרומם מיום כיפור. הערב הזה יש לו דין של יום, לא של לילה. זה לילה היחיד בשנה, כתוב ולילה כיום להעיר. כולנו יודעים שיום זה מידת חסד, ולילה מידת דין, הנהגה של דין. ומי שרוצה לראות את זה, זה מוכח בעליל. ילך לבית חולים, או ישאל כל חולה בבית, מתי כואב לו יותר, ביום או בלילה. כל חולה יגיד לכם ברור, בלילה כואב לו הרבה יותר מה שביום. לרופאים כמובן אין הסבר. אבל ההסבר הוא בגלל שלילה זה מידת דין. לכן היסורים הרבה יותר גדולים. והיום מידת חסד, מיתוק הדין. הלילה הזה של פסח הוא מידת חסד. לכן לובשים קיטל, בגד לבן. כי לבן זה חסד. חסד גמור. חסד של שם הוויה, י' כ' ו' כ'. כמו שאמר הקדוש ברוך הוא למשה, ואירא אל אברהם אל יצחק אל יעקב בקל שקי, ושמי הוויה לא נודעתי להם, אבל אתה תקבל הוויה. ההנהגה של יציאת מצרים זה כולה תחת שתי שמות קדושים מאוד. י' כ' ו' כ', א' ה' י' ה'. שתי שמות.
של הנגשי כול החסד. עכשיו, הזמן הזה, אנחנו מנצלים אותו לקדושת הפה בשני הדברים. פעם, כותב החתם סופר, היינו יכולים לקיים מצוות על ידי אכילה. כשכהן אוכל תרומה, הוא מקיים מצוות עשה. הוא מברך שכתשאלו מצוותיו ציוונו לכל תרומה. שכשכל ישראל היה מקריב קורבן שלמים ואוכל מהבשר, שכתשאלו מצוותיו ציוונו לכל קודשים קלים. היום אין לנו כל השנה שום אפשרות לקיים מצוות עשה על ידי אכילה. חוץ מפעם אחת, ליל הסדר. ליל הסדר, אכילת מצה, זה מצוות עשה. ויש קש גם לסוכות. הוא קש פסח לסוכות, לאכול כזית. אבל שם המצווה היא לא אכילה. המצווה היא לשון בסוכה. על האכילה מברכים, אשר גיצן סותתה לשב בסוכה, זאת לא מצוות אכילה. רק, אז הם למדו ששיבת קווה וסוכה זה על ידי אכילה. כאן, שגיצן צוותיו ציוונו על אכילת מצה. זאת הפעם היחידה דאורייתא שאנחנו יכולים לקיים מפה מצווה. ככה כותב החתם סופר. וכמובן, סיפור יציאת מצרים, בכל מילה שבן אדם עושה את זה, הוא מקיים מצווה. והגעת, והגעת לבנך, וזה לא דווקא לבנך. כי כתוב בגמרא, כתוב ברמב״ם, אם אין לו בן, מספר לאשתו. אם אין לו אישה, מספר לחברו. אין לו חבר, מספר לעצמו. זה דיבור. הוא חייב להגיד בפה את המילים. הוא לא יכול לקרוא את האגדה בעיניים. כי יש דין דיבור. הדיבור הזה יוצר את העוצמות. דיבור. והדיבור הזה הוא כוח יצירתי ופועל, יצירתי ופועל. הדיבור פועל על ידי חמישה כוחות. בפה, האותיות של לקון השרודש מנצלות את כל הפה. מה כוונתי? נאמר, יש שפות, נגיד אנגלית, אין לה אותיות גרוניות. ולכן אנשים שדוברים שפות אירופאיות, או אנגלית שהיא אירופאית, הם לא יודעים להגיד עין. וכדומה. יש שפות אחרות, ערביות, מזרחיות, שיודעות להגיד עין, אבל אותיות אחרות לא יודעות להגיד. הם לא יודעים להגיד את האות פי, ערבים. במקום פי אומרים בית. הלשון הקודש היא מנצלת את כל האפרט, את כל הפה, כי הוא נברא בשבילה. כל מכונה שנבראת ספציפית בשביל משהו, היא מנוצלת כולה, כי לכן נברא. טרקטור בשביל טרקטור, מכונית בשביל מכונית, הליקופטר בשביל הליקופטר. כל הכלים נחוצים. יש חמש מוצאות הפה. וזה נקרא גרון, חך, לשון, שיניים ושפתיים. שניים פנימיים, שניים חיצוניים. השיניים והשפתיים זה בחוץ. החך והגרון זה בפנים. ולשון זה באמצע. ולשון מקשרת את שני החלקים עד שזה נוצר דייסה. לכן קוראים לה לשון, כי היא לשה. קוראים לה לשון כי היא לשה, היא מערבבת. היא מערבבת את כל הגורמים, ומכאן המילים שאנחנו מדברים. תראו עד כמה עומק יש בדבר. יכול לשאול את הפרופסור לעברית, אם הוא יודע למה קוראים ללשון לשון.
אני אתחיל להסביר לכם שזה דומה לשפה הקדית והשומרית ואני יודע מה. כמו כל האבלים שהם מספרים. עומק הדברים עד אין גבול. אני מראה לכם רק מילימטר, מיקרון, מלמעלה. להבין מה זה הדיבור. הליל הסדר זאת אגדה. לכן קוראים לחוברת הזאת אגדה. אנחנו אז עולים על המגרש, עולים על המסלול, עולים. היום נהיינו לעם, עכשיו. ולנו, ורק לנו, הקדוש ברוך הוא נתן את הכוח הזה. כוח הדיבור. לא יעשה חן לכל גוי. משפטים בלי דאום על הלויה. אנחנו כמובן את הכוח להלל את הקדוש ברוך הוא. כשכל דיבור ודיבור יוצר מציאות. זו בריאת העולם שהייתה בעבר, זאת בריאה שמתחדשת בכל יום ויום. יש ספר שנקרא ספר יצירה. הוא מיוחס עוד לאברהם אבינו. 3,800 שנה. זה ספר הקבלה הראשון. ששם הוא מסביר סוד יצירת העולם כולו. והוא כותב ככה. ב-32 נתיבות פליאות חוכמה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ב-32 נתיבות פליאות חוכמה. 32, למד ב'. לכן התורה מתחילה בב' ונגמרת בלמד, לעיני כל ישראל. מה זה ה-32 האלה? כותב רבינו בחיה לפירושו לתורה בספר שמות, שהעולם הזה הוא כולו גילוי חוכמת הבורא. כולם בחוכמה עשית. אבל בגלל שהדבר כל כך עמוק, עמוק עמוק מידינו, זה חייב לעבור שבילים. לכן זה נקרא נתיב. נתיב זה שביל. מה הם 32 נתיבות החוכמה? כותב רבנו בחיה, 22 אותיות ו10 הנקודות של לשון הקודש, זה מערכת הדיבור. תנועות זה קמץ, פתח, צרח, חיריק. כי אי אפשר לבטא את האותיות בלי שתדע ניקוד. זה בי, או בה, או בו, או בי. אם כן, כל בריאת העולם, נתיבות העולם, הם על ידי אותם אותיות. ועל ידי אותם תנועות. צמודים ביחד. וזה רק על ידי כוח הדיבור. על ידי כוח הדיבור אתה מבדיל בין בו לבו לבא וכדומה. הדיבור. ושם מתבאר בריחות ששום הערה לא יכולה לרדת מהעולם העליון לתחתון, אלא רק על ידי אותם שבילים, אותם נתיבות, אותו דיבור. לכן ליל הסדר הוא הצינור הראשי. הוא הצינור הראשי. הוא עוצמתי עד לאין השגה. לילה עוצמתי מאוד. הלילה הזה, אגדה, דיבור, מחברים את העולם העליון עם העולם התחתון. עולם רוחני עם העולם הגשמי. זאת המציאות של כלל ישראל. המציאות שעם ישראל נברא היא כדי להיות הדבק, המדיום, המחבר בין העולמות. והחיבור הוא על ידי הפה. יש שתי בריתות יש. ברית המאור של הגוף, וברית הפה של הלשון. לכן מי שאין לו ברית מילה, אסור לו לאכול קורבן פסח. לפני שיצאו מצרים, עשו ברית לפני קורבן פסח. כי זה שתי בריתות.
ברית הגוף וברית הנפש. בליל הסדר מפעילים את שתי הבריתות. לכן כתוב, כל ערל לא יאכל בו. כל המצוות הוא יכול לעשות ערל. תפילין, ציצית, שופר, כיפור, הכל. חוץ מקורבן פסח. כי הוא לא נמצא בחיבור הזה. אין לו אותו כוח לחבר. היהודי מחבר בין גוף לנפש. בין חומר לרוח. איך? יש דבר כזה, קוראים לו ניטים, ניטים. יש כזה דבר מחבר בין שני דברים. ניטים, ברגים, מסמרים, דבק, כל מיני אמצעים לחיבור בין לבין. ריתוך בין לבין. זה הכל בגשמיות. עוד לא נמצא שום חומר שיכול לחבר בין רוח לחומר. זה הדיבור. הדיבור מחבר בין לבין. בין העולם העליון לכאן, כי הדיבור הוא תוצרת של גוף, של בשר ודם. לכן אומר הפסוק, מוות וחיים ביד הלשון. ככה כתוב במשלי. ביד הלשון. הלשון היא זאת שנותנת את הכוח. כתוב בספר משלי, פי צדיק ינוב חוכמה. פרי צדיק. זאת אומרת, הפה של הצדיק, פי צדיק, ינוב חוכמה, הוא נותן יבול, פירות, מניב. מה חוכמה? וחוכמה זה סוד הבריאה. כי כתוב, השם בחוכמה יסד הארץ. וכתוב בספרים, המילה חוכמה היא חיבור של שתי מילים. כוח, מה? כוח. יסוד בריאת העולמות. ולכן עלינו לדעת עכשיו שאנחנו נמצאים 30 יום לפני הלילה הזה, להתחיל להבין, להקל, מה זה הלילה הזה. בין שאר הדברים, שאנחנו צריכים לבצע בהם מהפך, כי כל יסוד היהדות, כל יסוד האמונה הוא מהפך מכל מה שנמצא בעולם, ולכן עוברים מוצא שבת המבדיל בין אור לחושך, בין ישראל לעמים. כמו ההבדל בין אור לחושך, ככה ההבדל בין ישראל לעמים. וכל תפיסה של הרחוב על דברים, דיברנו מה בפורים, את השוני בתפיסה, גם בהבנת פסח. ובראש וראשונה, בהבנת ליל הסדר, שוני תאומי. שלא לדבר על הבנת התפיסה בדיבור, אשר בימינו הדיבור הולך ונהיה זול יותר, כלומר זה פיחות. זאת אומרת, מה זה פיחות? אם יש בסוג מטבע הרבה ניירות, הערך שלו יורד. נקרא פיחות המטבע, כמה שמדפיסים יותר. לא הייתה תקופה בהיסטוריה שהמלל היה כל כך הרבה כמו היום. כי יש כלים. היום ברור לך את הכלים האלה, את הטלוויזיות, את הטלפונים, את הפלאפונים, אתה רואה באדם מדבר נונסטופ. הדמיל הדיבור זה זול. יצאו לך את הרדיו, עומדים אנשים, ומדברים שטויות, ומתי שכבר נגמר להם השטויות, אז אומרים שכל אחד בארץ בעולם שעוד יש לו שטויות שיתלפן וידבר. ויש תחרות בין השוטים מי ידבר יותר. אז זה מוזיל, זה ברמה פסיכולוגית זה מוזיל. ואז אנחנו בכלל לא מבינים שזה זהב, בתארך. כשאתה מדבר משהו, תחשוב, זה חיוני או לא? אז זה תדבור עוצמה. בתורה כתוב, ככל היוצר פיו יעשה. אם בן אדם לוקח איזה בהמה, אומר זאת הקדש, אוי ואבוי מי שיגע בה עכשיו. אווירה חמורה. זאת אומרת, זה שינה אותה. זה שינה את הבהמה.
עכשיו היא נקראת עולה, עכשיו היא שלמים, תבינו, הדיבור עושה כאן טרנספורמציה שלמה. הוא בצפה יותר מדוגקת, מטמורפוזה, הפך אותה מאלף לבית. בן אדם אמר על הלחם, עכשיו הוא עושה נדר, הוא לא אוכל את הלחם הזה, הלחם הזה נקרא דבר הנדור, ובגמרא מתבאר בנדרים, זה איסור חפצה, החפצה זה השתנה, זה לא החפצה של מקודם. הוא אמר לדיבור יש כוח עוצמתי. אז ככל שאנחנו נפתח את המודעות, אנחנו נצליח בליל הסדר להגיע לגבהים. נגיע לגבהים עצומים. שאתה בכלל נמצא, איך אומרים היום, באורות. אבל אמיתיים. באור השם. השם באור פניך ילכו. זה לילה שיורד אור עצום מלמעלה. אבל האור הזה יכול לקלוט רק מי שיש לו כלים. כלים. אם באדם הוא עיוור, גם שיהיה האור הכי חזק, הוא לא יראה אותו. אין לו כלים. אין לו עין. השלושים יום לפני כל חג נועדו ליצור כלים סובייקטיביים של האדם בעצמו. של האדם בעצמו. אם האדם לא מודע לזה, הוא לא יוכל לקבל את האור. הוא לא הכין את הכלי. אנחנו צריכים 30 יום, זה זמן מינימלי, אתם יודעים 30 יום זו תקופה, להרבה מונחים בהלכה, 30 יום אבי חזקה, לבנות לעצמנו את הכלים, להבין שגם האכילה של הלילה הזה, למרות שלצערנו אין לנו קורבן פסח, היא אכילה של קדושה, ועוד יותר, ופי כמה וכמה, הדיבור של הלילה הזה הוא כולו נורא נוראות. נורא נוראות. לכן אין מצב בליל הסדר שבאדם שמבין מה זה בכלל מדבר שיחת חולין. לא מה נשמע, לא מה היה, לא איפה באת, לא איפה נוסעים סוף שבוע, בכלל באדם נמצא בשמיים, לא בארץ. האדם בליל הסדר נמצא בשמיים. אבל זה רק אם הוא הכין את זה לפני כן. הזורעים בדמעה, ברינה יקצור. מי שזורע קוצים רק יוכל לקצור קוצים, הוא לא יוכל לקצור חיטים, כי הוא לא זרע. לפום צער, האגרה, כמה שבידיים מתייגע, לקבל את הפרספקטיבה האמיתית של תורה, של מוסר, של יראת שמיים, של אמת, להבין את האמת של העולם. לא את השקרים שלצערנו מקבלים היהודים מהגויים. להם יש עולם השקר. זה כתוב בתורה, אלוקים נתן להם את העבודה זרה ואת הפסלים ואת השטויות ואת השקרים. לא בלך חלק יעקב. תיתן אמת ליעקב. תיתן אמת ליעקב. רק אנחנו קיבלנו את האמת. ואנחנו נוכל לספוג אותה עם עוד פעם נעבוד ועוד פעם ונצליח להבין כי גדול היום ועוד יותר הלילה אלוקנו. זה יום שכולו אלוקות. כולו אלוקות. וככה מסופר על כל הצדיקים הגדולים. שליל הסדר היה נורא נוראות. לא היה דוגמתו בכל השנה. ליל הסדר כולו ברקיע השביעי. אש להבה. יש לב. לכן אצל כל החסידים, זה עד ימינו, היו הולכים לרבי, לסדר, אפילו היום, שהם גורים את הסדר מהר וכולם זה בלזם, בוויז'נס, אני יודע מה, הם רוצים לרבי, להמשיך את הסדר שם, לראות. קדמה. אבל לכל אופן, אנחנו עוסקים כרגע בהבנת המילה דיבור, בהבנת המילה אגדה. למה קראו לפנקס הזה, שקוראים אותו בלילה, אגדה, ולא קריאה. כי זה לא קריאה, זה דיבור. דיבור. אגדה. דיבור שמחולל פלאים, שיוצר מציאות חדשה.